ערב טוב חברות וחברים, כאן שרון מפריזמה, והיום רציתי להתייעץ איתכם בסוגיה מעניינת שקשורה בעצם לעולם הביטוח, ורציתי לשמוע את דעתכם. אז הסיפור הוא כזה: יש אדם שיש לו עסק בענף הקירור, והיה לו בשנתיים האחרונות שני תביעות בחברות הביטוח עקב קריסה של מערכות הקירור באולמות קירור שהוא בעצם מזכיר לעסקים, והוא נותן להם בעצם שירותי אחסנה והחזקת ציוד בקירור לכל מיני מוסדות וגופים עסקיים שצריכים בעצם שטחי אחסון. והסיפור הוא כזה: הלקוח היה לו קריסה של מערכות הקירור, ועקב כך בעצם הסחורה נפגמה, והמזון בעצם באותם אולמות קירור שקרסו בעצם המערכות קירור הגיעו בעצם למצב שהן כבר בלתי ניתנות לשימוש עקב המזון שהוא כבר לא כשיר בעצם למאכל. עלות הנזקים שעלו לחברות הביטוח הם בשני התביעות הם כ2.5 מיליון שקל, שזה בעצם סכום התביעות המצטבר שעלה לחברות הביטוח. כיום בעצם בחלוף התקופה שנגמר בעצם תקופת הביטוח, הרי כל שנה בעצם אנשים נדרשים בעצם לחדש את החוזה מול חברות הביטוח לשנת חידוש נוספת, וחברות הביטוח בעצם עקב אותה תביעה, חברת הביטוח בעצם מסרבת לקיים בעצם או לחדש לחוזה נוסף לשנה נוספת לאותו כיסוי ביטוחי, לאותו בית עסק. והשאלה בעצם איך אתם רואים את הדבר הזה? האם לתפיסתכם זה דבר שהוא ראוי שחברת הביטוח תסרב לבית עסק לאפשר לו לקבל כיסוי ביטוחי? ואם זה נראה לכם לגיטימי שחברת הביטוח תסרב סירוב בלתי מוצדק לתת כיסוי ביטוחי לבית עסק, לאור זה שבעצם היו לו שני תביעות בשנתיים ברציפות, וכפי שאציין, לא מדובר בעצם באירוע ביטוחי שמיוחס לו איזושהי הונאה או מרמה בביטוח, אלא זה נזק מה שנקרא כוח עליון שבעצם יצר מצב שהמערכות הקירור קרסו בעסק. אז האם מבחינתכם, דעתכם, הייתם חושבים שחברת הביטוח אמורה לסרב, שזה סירוב לגיטימי, או שהסירוב הוא בלתי סביר והיה נכון שחברות הביטוח לא יעשו ככל העולה על רוחם, ובמקרה הזה יש מה שנקרא צורך של התערבות של המפקח על הביטוח, שיעשה סדר בנושא הזה ולא יאפשר בעצם לגופים שיש להם יכולת פיננסית שיעשו מה שנקרא ככל העולה על רוחם ויחליטו מתי כן מתאים להם לקבל מבוטח ומתי לא לקבל מבוטח. נזכיר את זה שחברות ביטוח בעצם מקבלות רישיון לעסוק בתחום מטעם
המפקח על הביטוח, והשאלה אם זה ראוי. אז הייתי שמח לשמוע מכם תגובות בנושא. אז תגיבו לי על זה. תודה, תותחים. שיהיה בהצלחה.